טילים, אש ותמרות עשן. כך נראית התגובה הסינית לביקורה של יושבת ראש בית הנבחרים האמריקני ננסי פולוסי בטיואן. יממה אחרי שעזבה את האי, החל הסין בתרגיל הגדול ביותר זה שנים מול חופי האי. ‫如果这几个国家真的关心台海和平稳定，他们就应该早一点劝阻美方不要对中国采取危险而鲁莽、不负责任的挑衅。佩洛西串访台湾之前，他们装聋作哑、默不作声，现在却跳出来对中国采取正义行动，横加指责。 סין הכריזה על שטחים נרחבים מסביב לטיואן כאזורים שבהם יערך התרגיל, מה שלמעשה הכניס את האי למצור ימי ואווירי. ‫不担心啊，没有这个怕走那个擦枪走火啊。不怕呀，为什么？因为我相信祖国的实力肯定可以统一台湾的，因为这个我国现在经济实力发展越来越强大，然后军事实力也越来越强了，也是算全世界数一数二的嘛，对不对？然后台湾这个本来就属于我国嘛。 במסגרת התרגיל, בפעם הראשונה מאז שנות ה-90, ירתה סין טילים אל תוך מצרי טיואן. לטענת טייפי, מטוסי קרב וספינות קרב של סין חדרו לטריטוריה של טיואן, אך הם הניסו אותם. ‫我们会共同捍卫以规则为基础的国际秩序，避免区域的情势进一步的升高，同时呢，会积极维护台湾海峡的安全以及印太区域的自由、开放跟和平稳定。 כמה טילים אף נפלו במים הכלכליים של יפן, מה שהוביל למחאה מצד טוקיו. It's very sad. I hope it's a wake-up call that we begin to reallocate resources and attention to the right things and to our military capabilities in the Pacific. התרגיל אמור להימשך עד יום שני, אבל בבייג'ינג כבר מאותתים שלא בטוח שלא יהיו תרגילים נוספים כאלה, שכאמור מכניסים את האי שהסינים רואים בו חלק משטחם למצור. בוושינגטון גם לא בטוחים שבזה תסתיים התגובה הסינית, וממתינים לבאות.